שלום לכם צופים יקרים. אנחנו נעסוק היום בעזרת השם בסייעתא דשמיא בנושא של ההבדל בין מנהל לבין מנהיג, או יותר נכון היחס בין מעביד לעובד באור היהדות. אנחנו יודעים שהתורה שלנו, תורת ישראל, היא תורת חיים. תורת חיים פירושו של דבר מדריך או הוראות למשתמש בחיים, והתורה בהיקף שלה מקיפה את כל מנעמי החיים, את כל מה שהחיים מכילים בתוכם, והם בכל התחומים, בין בתחומי ההנאות, בין בתחומי העבודה, בין בתחומי המשפחה, בין בתחומי החיים עצמם. וכל דבר ודבר יש לו מקום בתורה, בצורה שלו, בהיקף שלו, בהנחה שלו, כל דבר ודבר כתוב בתורה. והנושא הזה של עובד ומעביד, יש בתורה כמה וכמה מצוות העוסקות ביחס בין העובד למעביד ובין המעביד לעובד. אני רוצה היום להתייחס בעיקר ביחס בין המעביד לעובד. אם נספיק, אולי נתייחס גם על ההבדל בין העובד למעביד. אדם שמעסיק אנשים, זה יכול להיות מנהל מפעל של קונצרן גדול, או מנהל מפעל קטן, או אפילו בעל חנות, יש לו עובד אחד או שניים. אנחנו יודעים שבתורה יש התייחסות מיוחדת ביחס לעובד, כיצד צריך לכבד אותו, כיצד צריך לתת לו את המעמד הנכון שלו, וכיצד צריך לשלם לו את הפרנסה בנכון ובכבוד ובזמן. וכפי שאנחנו יודעים, על פי ההלכה, יש איסור שנקרא הלנת שכר שכיר. הלנת שכר שכיר פירושו של דבר שאם אני מעביד, אני צריך לשלם לעובד שלי בזמן, ואם נתקלתי בקשיים, אם הגעתי למצב לא פשוט, עליי להתקן את העובד ולומר לו שאני בקשיים, ולא לתת לו ציפיות שווא ולהשאיר אותו במצב קשה, במצב לא פשוט. עליי להיות רגיש לצרכים של העובדים שלי, אסור לי להמיס עליו יותר, אסור לי לעשות כל מיני פעולות מסוימות שמעבר לגדרי ההלכה, מעבר למושג שנקרא כבוד האדם. אני רוצה להתייחס היום ברעיון, בעזרת השם, בשיחה שלנו היום, לרעיון הזה, להבדל בין מנהל לבין מנהיג. מה ההבדל בין זה לזה? קראתי את זה באחד הספרים, סיפור שמלמד מאוד אם ניתן להתבונן במסר שצמון וטמון מאחורי הספר, מאחורי הסיפור. והסיפור מסופר כך, שברשת של חנויות המוכרות פנקק בארצות הברית, זה רשת מלמעלה מכמה מאות סניפים, שם הרשת הזאת נקלעה לקשיים. וכשהרשת נקלעה לקשיים, הם הזמינו חברת ייעול שתיתן להם את הרעיונות מה ניתן לשפר ולייעל את המאזן התקציבי של החברה. אותו אדם שעוסק בייעול חברות שהוזמן לייעל את הרשת הגדולה הזאת של כמה מאות סניפים שמוכרים פנקק, המליץ לנשיא המפעל או למנכ״ל המפעל, הרשת, לזמן את כל העובדים של הסניפים, מכל הסניפים, החל מהעובד הקטן ביותר המנקה ועד מנהל החנות, ליום שלם שכיף, יום שלם שיהנו, שיבלו, איך אומרים, לעשות להם טוב על הלב. ובסוף היום הוא אומר להם, תגבש קבוצות קבוצות באולם הגדול, וכל קבוצה מכל סניף שהוא, ותשמע מהם, אולי להם, לכל אחד יש לו איזה רעיון מסוים, שדרך הרעיון הזה נוכל ללמוד כיצד לייעל את החברה. ותבטיח איזה פרס גדול למי שייתן רעיון טוב, שיתברר שזה באמת רעיון שיכול לייעל את החברה. טוב, הוא עשה כמו שהוא אמר לו, עשה להם יום שכולו כיף לכמה מאות, אולי אלפי עובדים, בכל הסניפים של החברה, ביום שלם של כיף. ובסוף היום הוא גיבש קבוצות קבוצות, ואמר להם שמי שייתן את הרעיון הטוב, ביקש מהם לחשוב, ואז אם תוך כדי הפגישה הוא ייתן רעיון טוב כיצד לייעל את הסניף, ואולי דרך זה לייעל את כל הסניפים, אם הרעיון שלו יעלה בסופו של דבר לביצוע, הוא יזכה בפרס גדול. ובאחד הסניפים אמרה שמה עובדת קושית, עובדת קושית פשוטה שעוסקת בניקיון של המקום. היא אמרה, תשמעו, עלה לי רעיון, חשבתי על זה הרבה מאוד זמן, עכשיו יש לי הזדמנות לספר את זה. אני כל יום מנקה את הסניף, ואני שמתי לב, כבר לא עכשיו ולא לא, לא אתמול ולא שלשום, אלא מיה שנכנס אותי לסניף, שאני זורקת כל יום עשרות אולי מאות של צנצנות ריבה סגורות. כי כל אדם שקונה פנקק מקבל כמה צנצנות של ריבה. ושמתי לב שרוב הצנצנות אנשים לא פותחים אותם בכלל, וזורקים אותם כמו שהם לפח. חשבתי, למה צריכים לתת לכל אחד על המגש את צנצנות הריבה?
צריך לשים את זה בפנים, אם הוא יבקש תיתן לו, אבל אדם יקבל את הפנקק בלי ריבה, אם הוא יבקש ייתנו לו. שמע את זה אותו אדם אחראי על הקבוצה, רשם את זה לעצמו. הוא הלך לברר בעוד ועוד סניפים, האם גם עובדי הניקיון באותם סניפים, הם זורקים כל יום, הם ממהפך או זורקים מהמגשים, כמויות של צנצנות ריבה. והתברר, זה פלא, שבאמת בכל הסניפים התוצאה היא אותה תוצאה. עשו חשבון, אלה שאחראים בהנהלת חשבונות של החברה, כשאם נוריד את סעיף הריבה מהפנקק בכל סניף וסניף, אנחנו נוכל לחסוך סכום עתק בשנה. והסכום הזה יכול מאוד לייעל את החברה. שמע את זה נשיא החברה ואמר לעובדת הזאת, את מקבלת היום פרס כספי גדול, אבל אני מודיע לך שממחר את מפוטרת. האיש שמע את זה, הייתה באלם? מה קרה? נתתי לך רעיון טוב, אתה מפטר אותי? הוא אמר לה, תראי גברת, אני הסתכלתי בכרטיס, ממתי את עובדת בו? והתברר לי שאת עובדת כאן כבר 10 שנים בסניף. ואת רואה את זה יום יום. למה רק עכשיו נזכרת להגיד את זה? איפה היית עד עכשיו? שמע את זה העובדת, אותו עובדת פשוטה, עובדת ניקיון, ואומרת לו, אתה לא מתבייש? מישהו בכלל היה מוכן לשמוע אותי? לו הייתי מרימה אליך טלפון, היית מקשיב לי? אז מה אתה מבלבל את המוח? זה שעכשיו נקלטת לקשיים, ועשית לנו יום כיף, וסוף סוף מישהו מוכן לשמוע אותי, יש לך טענות? תפנה את הטענות לעצמך. מתי היית בכלל מקשיב לעובדת זוטרה באיזה סניף מסוים? והסיפור הזה מלמד המון. כשמתבוננים בסיפור, רואים פה מסר שהוא קשור להרבה מאוד תחומים. העובד הקטן והפשוט שנראה קטן, הוא רואה לפעמים הרבה מאוד דברים שאתה בתור מנהל לא רואה את זה. ואם אתה היית מתייחס למזכן, אם האוזן שלך הייתה קשובה לפשוט ולאלה שעושים את העבודות הקטנות, היית שם לב להרבה מאוד דברים והיית יכול לייעל לעצמך הרבה מאוד דברים שלא היית שם לב לזה קודם. אלא מה? אדם שהוא מרגיש מנהל, הרבה פעמים האגו שלו מנופח. לפעמים בתור מנכ״ל, לפעמים אפשר להבין אותו גם. אם זה בתור מעמד, הוא רוצה להשליט את מרותו על החברה, אבל דע לך דבר אחד. ההבדל בין מנהל לבין מנהיג, ההבדל הוא כזה. מנהל מתעסק בפיצ'יפקס הקטנים, מתעסק אולי גם בפיצ'יפקס הגדולים. הוא דואג שהכל ידפוק כמו שצריך. זה מנהל. מנהיג זה אדם שנותן דוגמה אישית, שהוא מוביל, הוא מוביל את המפעל למקום גבוה יותר. זהו מנהיג, אדם כזה שהעובדים שלו רוצים להיות כמוהו, הם אוהבים אותו. אותו אדם לא צריך לעשות הרבה מאוד פעולות כדי שהעובדים שלו יעריץ אותו. הוא פשוט צריך להיות בן אדם. בן אדם זה אומר שאתה, כמה שאתה רוצה שהעסק שלך יצליח, דע לך זה הרבה מאוד תלוי ביחס שתיתן לעובדים. ביחס שתיתן לעובדים, הכוונה היא לא רק העובדים שנמצאים לידך, אלא גם העובדים האלה שלכאורה רחוקים ממך. תן להם יחס, תקשיב להם, תשמע אותם, זרוק לבן אדם מכתב יפה, תן לו איזשהו משפט יפה, לאדם כזה או אימייל או ICQ או לא משנה מה, על פעולה מסוימת שהוא עשה, תתעניין במצבו, תסתכל ותראה כל אחד ואחד מה הוא עושה. כתוב במגילת רות שבועז, שהוא היה גדול הדור, היה לו שדה תבועה, והעובדים שלו, הקוצרים, הוא היה מגיע בזמן הקצירה יום יום לבדוק מה קורה. וכשהוא נפגש עם העובדים, הדבר הראשון שהוא אמר להם, השם עמכם. אז הם ענו לו, עמך השם. הוא פונה אליהם קודם כל בלשון ברכה. הוא לא פונה אליהם, נו, מה קורה חבר'ה? איפה התקדמתם? לא, הוא ניגש אליהם בחיוך. כשהעובדים רואים מנהיג הזה, הם רוצים להיות כמוהו. אם אתה רוצה עובד שיעבוד לפי הספר, תעמוד איתו על כל דבר, על קוצו של יוד. הוא יעבוד איתך לפי הספר, אבל פירור לא יותר. אבל אם אתה רוצה שהעובד שלך יגיע למקסימום, תן לו כבוד, תן לו מעמד, תתייעץ איתו לפעמים, אל תתנפח כל כך. יכול להיות שעובד ניקיון קטן יכול לגלות לך דברים שאתה לא יודע בכלל. אל תתנסה כל כך. נמצאים פה אנשים, חלק מהם יש להם משפחות, חלק מהם יש להם צרכים, לפעמים עובד מאחר. נכון, צריכים להעמיד אותו על מקומו, אבל תן לו את האפשרות להתנצל. תנסה לשמוע אותו, אולי יש לו איזה קושי בבית. אולי אם תרים טלפון לאשתו פעם אחת ותספר לה כמה אתה מרוצה ממנו, או להפך, תתקשר לבעלה ותספר כמה אתה מרוצה מאשתו, אתה יודע כמה תפוקה תוכל לקבל מהעובדים שלך?
גם כשאתה נמצא בקשיים, הם ירצו לעזור לך שתצליח. גם מעבר לשעות עבודה, הם ינסו לעשות דברים מסוימים. כי אדם שמקבל כבוד, אדם שמקבל הערכה, הוא יעבוד כמו סוס. הוא יעבוד כמו שור הבר. אתה יכול לראות אנשים כאלה, שהם קיבלו בעבודה משכורת, נגיד $1,000 לחודש. ויום אחד הם מקבלים הצעה לעבור לחברה אחרת, ושם משלמים להם פי שתיים, $2,000. הם עוזבים את העבודה יפה, ועוברים לעבודה אחרת. ומתברר שלאחר תקופה לא ארוכה, הם רוצים לחזור בחזרה לעבודה הקודמת. שואלים אותם, תגידו לי מה קרה? המפעל נסגר? אמרו לו, לא. אתה מקבל משכורת בזמן? כן. אז מה קרה? הם אומרים, פשוט מאוד. בעבודה הקודמת שקיבלתי אומנם $1,000, מעריכים אותי, נותנים לי יחס. בעבודה השנייה שאני מקבל $2,000, אף אחד לא מתייחס לעבודה שלי. אמרו לו, סליחה? מה, אתה בא לחפש פה אגו? אתה בא לחפש כבוד? מחמאות? או שאתה צריך את התלוש משכורת, את חשבון הבנק ששם כתוב שאתה מקבל $2,000? אבל מה לעשות? זאת עובדת חיים. עובדת חיים שבן אדם שחש שמעריכים אותו, שמעריצים אותו, שיש מקום לעבודה שלו, הוא יישאר בעבודה גם אם לעתים המשכורת שם לא כל כך גבוהה. למה? כי הבן אדם מרגיש רצוי. הוא מרגיש אהוב. אחי ורעי, שימו לב מה שכתוב בתורה. יש פסוק שכתוב כך. הפסוק כתוב כך. בשר בשדה טרפה, לכלב תשליחון אותו. מה פירוש? זה נאמר בספר שמות פרשת משפטים. אנחנו יודעים שאוכל, כשאנחנו אוכלים באוכל, ישנו אוכל כשר, ישנו אוכל שאינו כשר. בשאינו כשר יש כמה דרגות. יש בעלי חיים שאסורים מאכילה, בכל מקרה. כמו חזיר, כמו בת יענה, כמו עופות ובעלי חיים למיניהם שאסורים באכילה. ישנם בעלי חיים שהם מותרים באכילה על ידי שחיטה. כלומר, אם הבהמה הזאת היא כבשה, מתה מעצמה, היא אסורה באכילה, אלא צריכים לשחוט אותה. אבל גם כששוחטים זה עוד לא סוף הדרך. לאחר ששוחטים עושים בדיקה לבהמה, שהבהמה שהיא כשרה באכילה. אם יתברר שיש חור בריאה או בקרום המוח, הבהמה הזאת היא אסורה באכילה. והיא נקראת טרפה. מה עושים עם הטרפה? נאמר בספר שמות, בשר בשדה טרפה, לכלב תשליחון אותו. תן אותו לכלב לאכול. עכשיו בואו נתבונן קצת מה המסר של הפסוק הזה. הרי מה קרה פה? בתקופת התורה, אנשים לא גידלו בעלי חיים בדרך כלל כחיות מחמד. אלא אם אדם היה לו כלב, בדרך כלל זה היה כלב שמירה. כלב שמירה אמור להגן על העדר שמזה האדם מתפרנס, שלא יבואו זאבים מסוימים. הנה יום אחד, הכלב נרדם. מי הגיע? אדון זאב. הגיע אדון זאב. אדון זאב הגיע והתנפל על כבשה. והצליח לנעוץ את ציפורניו או את שיניו עד לריאות או עד לקרום המוח. ואז פתאום התעורר הכלב והוא נבח. והזאב בינתיים ברח ולא הספיק לקחת את טרפו. בינתיים הכבשה מבחוץ נראית בסדר גמור, אבל בריאות כבר יש חור. ולאחר זמן מסוים שוחטים את הכבשה. וכשוחטים את הכבשה מתברר שיש חור בריאות. נפסק בהלכה שהבהמה הזאת, הכבשה הזאת, טריפה. הכבשה הזאת טריפה וצריך להשליך אותו לכלב. למה לכלב? הרי לאיזה כלב מדובר? לכלב השמירה. אז מה מגיע לו? מגיע לו מכות, מגיע לו. בגלל שלא שמרת, הגיע זאב. אז אם אנחנו רואים את הדבר הזה, זה הזמן לתת לו מכות? לא. אומרת התורה, דווקא לכלב הזה תיתן לו לאכול מהכבשה הזאת. למה? הסיבה היא פשוטה. הסיבה היא פשוטה. 10 שנים שמר הכלב, בנאמנות כזאת גדולה. אמרת לו פעם תודה רבה? פעם אחת אמרת לו תודה רבה? תראה מה קרה רגע אחד שהוא נרדם. תראה איזה נזק יש לך. זאת ההזדמנות דווקא לפצות אותו. להגיד לו, עכשיו אנחנו יודעים כמה להעריך אותך, כמה אתה עובד קשה. הדבר הזה, זה משל בקשר לנמשל ביחס של עובד ומעביד. לעתים קורה שהמזכירה הגיעה מאוחר, העובד שלך הגיעה מאוחר. הגיעה מאוחר. ואז אנחנו אומרים לו, תראה מה שקורה פה, בזמן שלא הגעת, לא עונים לטלפונים, איזה בלגן כבד, מה קרה? אדוני, יום הוא מגיע בזמן, פעם אחת הוא לא הגיע. במקום להתנפל עליו, תן לו מתנה. שים לו מתנה על השולחן, תגיד לו, שמתי לב, כמה אתה תורם למפעל, כמה אתה תורם בעבודה שלך. כי יום אחד שלא הגעת, שמתי לב כמה דברים מתנקזים אליך.
כמה עול רובץ עליי כשאתה לא נמצא. עכשיו זה הזמן להעריך אותך. זה הזמן להעריך אותך. זה המסר של התורה אומרת. העובדים שלך הם לא מריונטות, הם בני אדם. מאחוריהם יש נשמה, יש משפחה, יש אנשים. תהיה רגיש. תסתכל עליהם בצורה אחרת. זה טוב לעסק שלך. זה טוב לביזנס שלך. עובדים שמרגישים שהם רצועים, שמרגישים שהבוס שלהם מפרגן להם, הם אוהבים להיות בחברתו. אני הייתי בשבת מסוימת, איזו חברה, חברת תקשורת. החברה הזאת היא חברה שעוסקת בתקשורת בחוץ, לא בארץ. והם, החברה הזאת היא קיימת כאן בארץ. יש שם כמה מאות עובדים. ואחת לשנה הוא עושה להם שלושה ימי כיף. כשהגעתי, הייתי צריך להיות שם בשבת. ואני רואה בחוץ, בכניסה למלון, את הדגלים של החברה. אני רואה שם הדגלים של החברה על כל הרכבים. הרכבים הפרטיים של העובדים, רואה את הדגל של החברה. חברת רמפל תקשורת. טוב, מאוד התפעלתי. אמרתי, מה, אנשים הולכים עם דגלים של החברה? אני רואה חלק מהם הולכים עם כובעים, עם חולצות. מה, הם כל כך פטריוטים של החברה? אבל אז ראיתי דבר מאוד מעניין. היינו שם שבת. היו שם מאות עובדים עם בני המשפחות שלהם. כך אני עשיתי חשבון, מדובר במאות עובדים. ואנשים יושבים משולחנות במלון, כינר, הרבה מאוד עובדים. שמתי לב בשבת למשהו מאוד יפה. מנהל המפעל, יחד עם היושב ראש המפעל, יושב ראש החברה ומנהל החברה, שניהם מסתובבים שולחן שולחן בסעודות שבת, וניגשים לכל אחד מהעובדים בחברה, וזורקים לו מחמאה כמה התרומה שלו חשובה לחברה. אם הבעל עובד, החמיאו לאישה. אם האישה עובדת, החמיאו לבעל. אם מדובר ברווק או רווקה, החמיאו להם בשולחן. שמתי לב, אמרתי לעצמי, זה הסוד של ההצלחה שלו. זה פשוט מאוד. הוא נותן לכל עובד את היחס שלו. אומר לו, מעריך אותו. הסתכלתי מהצד, אמרתי לעצמי, כך צריך לעשות. כך צריך להתייחס לעובדים. כך צריך לתת יחס לבן אדם. הוא עובד תחת חסותך. נכון, אתה עובר קשיים. כל אחד מאיתנו יש לו לחצים גדולים. אבל התורה מסבירה לנו דבר אחד, וזה אני רוצה להסביר. יש הבדל בין ספרי ניהול לבין תפיסת היהדות בקשר לניהול חברה. ספרי ניהול אומרים לך כך, ניתן לך רעיונות טובים ככל שהם, כדי שתהפוך את העסק שלך לעסק מצליח, כדי שאתה תהפך להיות מצליחן. אבל מה קורה כשיש קונפליקט בין ההצלחה של העסק לבין היחס לזולת? אם ההצלחה של העסק יכולה לבוא על חשבון הזולת, אותך זה לא מעניין, כי מה המטרה? זה שהחברה תצליח. הזולת הוא אמצעי כדי לייעל את החברה. זאת התפיסה של ספרי הניהול. תפיסת היהדות הפוך. המטרה שלך זה להיות בן אדם. החברה זה אמצעי שנוכל לדעת אם אתה בן אדם. ואם יש קונפליקט, המפעל או הזולת, הזולת קודם. זאת התפיסה של היהדות. שהחברה הזאת אמצעי. אם אתה הקמת חברה, זה אמצעי לבדוק האם הכסף מעביר לך את העיניים, האם הכעס בסופו של דבר על העובד גורם לך לפרוק את העצבים ולאבד את ההשתונות שלך, האם הקנאה שלך במתחרה שלך תגרום לכך שאתה תנסה להוריד אותו, תנסה להנמיך אותו, או שהפוך, אתה תפרגן לקולגות שלך? האם החברה שלך תגרום לך בסופו של דבר לשמור על האמת, או חס וחלילה להפך להיות אדם שקרן בכדי לקדם מחירות? זה המבחן בשבילך. כי חברה, כמנהל, כמנהיג, אתה צריך לדעת דבר אחד, זה אמצעי לבדוק כמה אתה בן אדם. לכן אומרים לך, אל תהפוך את הכסף לאלוהים, אל תהיה מנותב ומנוות על ידי הכסף, אלא אתה תהיה מעל הדבר הזה. ועל זה אומרים חז"ל, האדם ניכר בכיסו. האדם ניכר בכיסו. האם הכסף מעבר לך את העיניים, או שאתה שולט על הכסף? זאת השאלה, זה המבחן, תוך כדי עבודה כמנהל, כמנהיג, ככל מקום שאתה נמצא. ולכן בן אדם שמנסה להניג בחברה שלו שלום בין העובדים, הוא לא מנסה לסכסך בין העובדים, לא מנסה לעבוד בשיטה של הפרד ומשול, לא מאפשר לעובדים שמנסים להוציא דיבתם רעה של עובדים אחרים להקשיב להם. אם בא אליך איזה עובד ומספר לך דברי רכילות, תגיד לה, אני לא מעוניין לשמוע דברי רכילות. אם עובד שלך, נגיד, מגיע באיחור ומספר לך שהוא מתנצל, הוא באמת לא היה בסדר, הוא מודה על האמת שהוא קם מאוחר, במקום לכעוס עליו, תגיד לו, אני מעריך אותך על האמת שלך. אחד כזה, בוא, הופך את המקום העבודה שם למקום לצמיחה אישית. אז מעבר לכך, שהוא יהפך להיות מנהיג יותר,
ומנהל גדול יותר, הוא יהיה בן אדם יותר. לכן אומרים לבן אדם, תזכור דבר אחד, כשאתה נמצא בקונפליקט, תזכור לעשות את סדר העדיפות, את המאזן הזה של עיקר ותפל. שמעתי פעם אחד מחברי המרצים, שהוא היה פעם בישיבת יושב ראש דירקטורים, שהוא ישב שם בישיבת עם כל מיני דירקטורים למיניהם, והוא היה חבר של אותו יושב ראש הדירקטוריון. ובישיבה הזאת דנו על הקצאות של סכומים שמדובר במיליוני דולרים. תוך כדי הישיבה, מקבל יושב ראש הישיבה טלפון בעול מהבת שלו. הוא לוקח את השפורפרת ומדבר עם הבת, ומתברר שהנושא הוא איכן המזון של החתול. הבת שלו בת יחידה, והיא כעת לא מוצאת את המזון של החתול. אז היא התקשרה לשאול אותו איפה המזון של החתול. הוא אומר לה, תנסי בארון למעלה. היא אומרת לו, לא, זה לא נמצא בארון למעלה. אולי זה בארון למטה, תנסי פה, תנסי שם. 10 דקות הוא מבזבז במרכאות על למצוא מזון של החתול. עד שסוף סוף, ברוך השם, מצאו את המזון לחתול, ובא לציון גואל, מוריד את השופרת וחוזרים בחזרה. המנהלים הסתכלו אחד על השני ככה, במבטי תמיעה, אבל לא המשיך הלאה. כשנגמרה הישיבה, ניגש אותו חבר שלי לאותו יושב ראש דירקטוריון. אמר לו, אני שואל אותך שאלה. בוא תסביר לי. אני לא מבין, יושבים כאן אנשים מכובדים. את הפגישה הזאת המתנו לזה חצי שנה. מיליוני דולרים רצים פה על השולחן. הכרעות הרות גורל בקשר לכמה וכמה חברות. אתה מבזבז 10 דקות מהזמן של כולם בשביל מזון לחתול? איפה ההיגיון? הוא אמר לו, תראה, הבת הזאת היא בת יחידה שלי. ואם אני הייתי אומר לגברת עכשיו זה לא הזמן, היא הייתה אומרת לי, אבא זה כן הזמן. הייתי אומר לה, זה לא הזמן. הייתי אומרת לי, אבא זה כן הזמן. הייתי אומר לגברת, תמצאי מזון לחתול, לא יודע מה, מצידי תאכיל אותו, לא יודע מה. מה שהוא רוצה שיוכל, אל תפריעי לי פה באמצע. היא אומרת לו, אבא, אותך מעניין רק כסף, לא מעניין אותך הבת שלך, לא מעניין אותך בעלי חיים, לא מעניין אותך כלום. ואז הייתי מתחיל להתווכח איתה. אני הייתי עצבני, היא הייתה עצבנית. בסוף הייתי תורק את הטלפון, והייתי מוציא את העצבים גם עליכם. כולנו היינו עצבנים. אמרתי לעצמי, בין כך את 5-10 דקות האלה אני צריך לבזבז. עכשיו אני צריך להחליט האם להיות סבלן, ובסופו של דבר היא תהיה רגועה, החתול ודאי יהיה רגוע, אני יהיה רגוע ואתם תהיו רגועים. או שאני אתרגז, היא תהיה עצבנית, החתול ודאי יהיה עצבני, וכולכם ביחד תהיו עצבנים. הוא אומר, זאת הבחירה שלי תוך כדי הדבר. כשאני שמעתי את הסיפור הזה, התפעלתי מהתפיסה שלו, זה לא התחיל אתמול. הוא בוודאי הכין את עצמו קודם לזה. היו לו ניסיונות קודם, כי הבן אדם למד לאט לאט למקם את הפרופורציות. אם אני נמצא כל היום בעבודה, וכשהבן שלי רוצה לדבר איתי שיחת רעים, אני אומר לו, אין לי זמן, אם הגיע טלפון בעול, מתברר שבמושג שנקרא סדר עדיפות, הילד למטה והעבודה למעלה. אותו דבר עם אשתי, אותו דבר עם בעלך. אם נוצר מצב, כשצריכים אותנו כל הזמן, מדברים איתנו, הכסף, העבודה, המפעל, מתברר שהדברים החשובים באמת, החיים שלנו, האישיות שלנו, המשפחה שלנו, הילדים שלנו, הם מתחת לסדר עדיפות והעבודה עומדת למעלה, זה סימן שאנחנו נסחפנו. זה סימן ששכחנו באמת את התפקיד שלנו. ולכן, כשאנחנו רוצים לדעת את הדבר האמיתי, היחס, אומרת לנו התורה דבר אחד, הכסף זה לשון כיסופים, כסף זה לא רע, הבעיה היא לרדוף בצע, הבעיה היא שבן אדם רודף אחרי זה, הבעיה היא שבן אדם מוכר את הערכים שלו בשביל הכסף. לכן אומרו לנו דבר אחד, המנהל זה אדם שדואג שהעסק יהיה נועל כמו שצריך, המנהיג זה אדם שיודע למקם את הפרופורציות בצורה הנכונה, זה אדם שהוא מהווה דוגמה אישית, שאדם שהוא באמת מהווה דוגמה אישית בכל התחום שלו, במקום שלו, רואים את ההתמסרות שלו, רואים את הרגישות שלו, עובד מרגיש לא נעים בסופו של דבר לא לעשות את התפקיד שלו כמו שצריך. למה? כי יש לו מעליו בוס שהוא דמות ראויה לחיקוי. ויש כאלה אנשים בארץ, יש כאלה אנשים שאנחנו רואים לפעמים, אנחנו מסתכלים עליהם, אומרים, הבן אדם הזה נשאר רגיש למרות המעמד שלו. הייתי רוצה לסיים בדוד המלך. דוד המלך, שאנחנו קוראים עליו, שומעים עליו, וכל הזמן מתפללים מספר התהילים שחיבר דוד המלך. דוד המלך, האיש הגדול הזה, היו לו חיים קשים מאוד. אנשים רדפו אותו כל הזמן, בלי סוף רדפו אותו. ודוד המלך גורש ממשפחתו כי חששו שהוא ממזר. ואז מגיע הרגע ששמואל הנביא בא לחפש מלך לישראל ברוח הנבואה שלו. וישי מציג את כל הילדים שלו, ישי אבא של דוד המלך. ילד ילד, את דוד המלך אפילו לא קרא. למה הוא לא קרא לו? כי הוא לא חשב בכלל שיש סיכוי שהילד הזה יהפך להיות מלך. וכשהוא עובר בילד ילד ראשון, הוא אומר, לא בזה בחר השם, וגם לא בזה, וגם לא בזה, וגם לא בזה. ואז פונה
שמואל הנביא לישי ואומר לו, תמו הנערים, אין עוד ילד? הוא אומר לו, נזכרנו, כן, יש עוד ילד, כן, כן, כן. הוא אומר לו, תקרא לו. הוא מביא את הילד, והוא מסתכל עליו. הוא חשש, אומר, זהו או לא הוא? אומר שמואל הנביא, זהו, קיבלתי מסר משמיים. זהו הילד, מלך על ישראל. דוד המלך, ברגע אחד למצב שלו ישתנה, מהשפל שהוא היה קודם, למצב הכי גבוה שיש, מלך בעם ישראל. המצב הכי גבוה שיש כאן בארץ. מלך, דוד מלך ישראל. דוד המלך, חיבר על הספר בתהילים. לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בגדלות מנפלאות ממני. גם כשנפחתי להיות מלך, לא התנפחתי. זכרתי את התפקיד שלי, ואני זוכר היום את התפקיד שלי. אני זוכר את התפקיד שלי של אז, ואני זוכר את התפקיד שלי היום. אני לא אשכח את המצב שלי הקודם. דוד המלך היה לו חדר סודי שהיה אסור לאף אחד להיכנס בו. פעם אחת מישהו נכנס וראה את זה. לדוד המלך היה לו חדר מתחת ארמון המלכות. בחדר הזה היה שמה את בגדי הרועה. ושם הוא היה מסיר את בגדי המלכות ולובש את הבגדים הפשוטים של רועה. ולוקח את החליל ומנגן ומזכיר לעצמו מאיפה התחלת. אל תשכח מאיפה התחלת. אל תשכח. תהיה זהה, תזכור, תזדהה עם המצוקה של האדם הפשוט, של האדם האומלל, של האדם הקטן. אל תשכח אותו. גם כשאתה מנהיג, אל תשכח את העבר שלך. אומרים לעם ישראל, תהיו רגישים למצרים. למה? כי גרים הייתם בארץ מצרים. תהיו רגישים לגר. כתוב בתורה 13 פעמים, זהירות בכבוד הגר. ואהבתם את הגר, ואהבתם את הגר. למה זה? אומרים לך, תהיה זהיר, כי גם אתה היית פעם כזה. אומרים לכל בן אדם, דע לך דבר אחד, העולם זה גלגל אחד גדול. גלגל אחד גדול, אדם שמתנפח יותר מדי. הקדוש ברוך הוא מגביע שפלים ומשפיל גאים. לא לעולם חוסן, לא לעולם חוסן. גלגל חוזר בעולם, אבל אדם כשהוא מנהל ומנהיג, גם אם חס וחלילה, הוא יפשוט רגל, הוא ידע שהוא השאיר לו הרבה מאוד אנשים שאוהבים אותו, שיתמכו בו ורצו לעזור לו ולעת מצוקה. ולכן אומרים לבן אדם, דע לך דבר אחד, תשמור על צלם אנוש שלך ושל העובדים שלך, מהעובד הזוטר ביותר ועד העובד הגדול ביותר. הגיע מצב שאתה צריך לעתים לפטר אותו, תעשה את זה בכבוד, תעשה את זה בכבוד האדם, אל תיצור לעצמך שונים, תרבה כמה שיותר אוהבים. שהשם יתברך יעזור, שנזכה לבצע את התפקיד שלנו כמו שצריך בכל מקום שאנחנו נמצאים, ולקדש שם שמיים. תודה רבה לכם.